עכשיו גם הרבה שואלים, האם אני לוקח תרופה אי או אחרת, האם זה יכול להפריע למיקרודוזים, או הפוך, האם מיקרודוזינג יכול להפריע. אז לא, שום דבר לא מפריע למיקרודוזינג. אני לפי הניחוש, התיאוריה שלי, אני לא יודע עד כמה זה באמת מציאותי, אבל לדעתי המניטה אומרת, עובדת בתדרים ולא בנוסחאות כימיות. רוב העבודה שלה בתדרים. למה? יש הרבה עובדות שאני הייתי עד, או שקיבלתי את זה מיד ראשונה. אנשים סיפרו לי שהמניטה מתחילה להשפיע עוד הרבה לפני שהם אכלות, או אפילו לפני שהם נגעו בה בכלל. יש לה איזה צעד מיסטי. אז טוב, תדרים זה לא מיסטיקה, זה אמת, תדר ברא עולם. אז טוב, תשובה ברובד הפשט, אין שום התנגדות לשום תרופה, ואפילו יתרה מזאת, יש מחקר שמכריח, אני עכשיו פשוט באמצע קורס פטריות מרפא, ובסופו של קורס אני גם אקבל תעודה, מרפא בפטריות, אז ריפוי, איך אם זה? מטפל בפטריות מרפא. אז כי יש עוד כמה פטריות חוץ מהמניטה. אז היא לא מתנגשת, לא מתנגדת, אין שום התוויות נגד אדרבה, אז בקורס נאמר שם שפטריות מעצימות כימיותרפיה, למשל. וזה פשוט פירור מהכל, כי כנראה את השיתוף פעולה בין פטריות לכימיותרפיה חקרו, בגלל שזה חשוב. ושיתוף פעולה עם תרופות אחרות, שיש כל כך הרבה תרופות, לא חקרו. אני מניח שגם שם תהיה אותה מסקנה, שהפטריות הן באמת הן יודעות לקחת את החומרים הנכונים למקום הנכון, החברים הלא נכונים לצאת החוצה, כולל פסולת, כולל כל מיני מה שיש לנו בגוף. כמובן, אבל מדובר עכשיו בתרופות, אז אין שום בעיה לנטילת במקביל גם תרופות, גם למניטה. רק באיזשהו שלב, אני למשל היה לתרופה קבועה, שאפשר לקרוא לזה אנטידיפרסנט, אנטידיכאוניק, כן, אבל היא לא הייתה מוגדרת ככה, הייתה מוגדרת כאנטי-אוקסידנט, אבל הייתי מכור לתרופה הזאת 10 שנים לפני המניטה. וכשהתחלתי לעשות מיקרודוזינג המניטה, אחרי חודשיים פתאום לא יכולתי לגעת בתרופה הזאת. אבל בהתחלה, כן, התחלתי ביחד, בכלל לא חשבתי להפסיק את התרופה, זה לא תרופה, תוסף תזונה, כן, תוסף תזונה. מאוד אהבתי אותו, ופתאום לא יכולתי לגעת בו בכלל, עד עכשיו. המניטה לאט לאט, היא לוקחת את המקום של תרופה, היא לומדת, לא יודע, אני מדברת עליה כאילו היא בן אדם. תבינו אותי נכון, גם סוג של בריאה שלא נחקרה עדיין בכלל, פטריה בכלליותה, עולם הפטריות נחקר הרבה הרבה פחות מכל ה... או אחר, משום מה, אנחנו עדיין מדענים לא מכירים רוב הפטריות בכלל, או שמכירים רק שהן קיימות, אבל מה יש בהן, לא יודעים. טוב, אז זה לגבי שילוב פטריות ותרופות, אין שום בעיה. שילוב פטריות ופטריות אין שום בעיה בכלל. אדרבה זה מומלץ וזה כבר מציאות, יש הרבה חברות, גם בישראל, שמייצרים כבר תוספי תזונה מפטריות שונות, אצל המניטה. ובקפסולה אחת מכניסים כמה פטריות ביחד. למרות שלפי מה שאני למדתי, בין פטריה לפטריה צריך להשאיר 10 דקות הפסקה. למה? כי כל פטריה יש לה חומרים פעילים שונים לגמרי מחברתה, וכל חומר הפעיל כזה הוא עובד על
קלטנים שונים ו... אזורים שונים במוח אולי. וצריך לתת למוח פשוט זמן לסיים עם איזושהי פעולה אחת. זה ככה דעה אחת, זה לא תורה מסיני, כן, יכול להיות שהם צודקים שהם מערבים הכל ביחד, יכול להיות גם, יכול להיות זה גם, לא משנה, בכל מקרה, איך הפטריה עובדת, רק שתבינו את העיקרון, כביכול יש לנו מכשיר שקורא ברקוד, ולפטריה יש ברקוד. והמכשיר, המוח שלנו קורא את הברקוד של פטריה, ככה לימדו אותנו בקורס. זה מה שיש. אז המכשיר הזה הוא קורא את הברקוד שכתוב כביכול על פטריה, כן כבר, בתוך הגוף, כן, אחרי שאכלת אותה, היא עלתה, לא יודע, לא ניכנס עכשיו. אז אם אתה מכניס את שני ברקודים ביחד, לדעתי זה לא הכי טוב. אבל במציאות קשה לנו, 10 דקות, אם זה 3 פטריות, אם זה 4 פטריות, אז אנחנו בולים הכל ביחד, השם יעזור. אין בזה באמת נזק, רק פשוט לדעתי כדי להפיק מקסימום תועלת, צריך להשאיר 10 דקות בין פטריה לפטריה, זה ככה אני חושב. אז אין בעיה בשילוב פטריות ותרופות, אין שום בעיה. לא התגלה עד עכשיו שום עובדה שיש איזושהי בעיה. אדרבה, פטריות ידעות להצין את התרופות וכן הלאה. ואין שום בעיה בשילוב של פטריות שונות גם. אפילו מומלץ.